יפה מאוד לראות מרנין, לראות ציבור גדול שמתכנס ללמוד תורה. אנחנו תושבים חדשים ברעננה, ובאמת, איך שאמרתי, מרנין לראות את הציבור הגדול. הנושא, הרב ישון דיבר איתי סוף שבוע שעבר, שאל אותי מה הנושא, אמרתי לו ספירת העומר, הוא אמר אולי משהו יותר ממוקד. אז אמרתי לו נושא שהעסיק אותי לאחרונה, זה מצוות ספירת העומר לגבי נשים. באופן כללי, ככה נקדים הקדמות ידועות ומפורסמות לגבי מצוות ספירת העומר. כידוע, ישנן מספר שיטות ראשונים לגבי ספירת העומר. יש שתי שיטות ראשונים מפורסמות. אחת שהמצווה היא כידוע מצווה מההתחלה עד הסוף, מצווה אחת ארוכה. ויש את השנייה שאומרת שכל יום היא מצווה בפני עצמה. לכאורה לשאלה הזו, האם המצווה, מצוות ספירת העומר היא מצווה אחת ארוכה או מצווה בפני עצמה, או כל יום היא מצווה בפני עצמה, אין נגיעה לכאורה לשאלה האם נשים יכולות, מחויבות, אסורות במצוות ספירת העומר. באופן פשוט, המצווה, השאלה לגבי מצוות ספירת העומר לנשים היא שאלה עצמאית. אז נתחיל לדון בה ואחרי זה נקשר את זה למחלוקת שהזכרנו מקודם. כלל גדול הוא בידינו, כך אומרת הגמרא, מסכת קידושין, דף למד דלת, סוגיות ארוכות, שנשים פטורות ממצוות עשה שהזמן גרמה. נחלקו הראשונים, האם ספירת העומר היא מצוות עשה שהזמן גרמה? בפשטות, מצוות ספירת העומר היא תלויה בזמן. וספרתם לכם ממחורת השבת, מיום אביאכם את עומר התנופה, מצוות עשה שהזמן גרמה. אלא, שמגיע הרמב"ן בחידושיו למסכת קידושין דף למד דלת והוא טוען שמצוות עשה שהזמן גרמה היא מצוות עשה שהתורה תלתה אותה בזמן. לדוגמה, שהתורה אומרת לגבי תקיעת שופר בראש השנה שבראשון לחודש השביעי יום תרועה יהיה לכם, אז פה התורה נתנה תאריך והתורה אמרה שנשים פטורות ממצוות שהתורה נתנה לגביהן תאריך. אבל מצוות התלויות במעשה מסוים, ניקח דוגמה קיצונית שלא קשורה לזמן. אם יש לך בית, חדר, צריך לשים מזוזה, נכון? ביום ראשון לא היה לי בית, וביום שני יש לי בית, וביום שלישי אני כבר עוזב את הבית, אז אולי זה תלוי, בוודאי שזה לא תלוי בזמן. זה שביום שני יש לך בית, וביום ראשון וביום שלישי לא היה לך בית, זה רק תנאי למצווה הצורך בבית. אבל ברגע שיש לך בית, צריך מזוזה. אומר הרמב"ן, גם מצוות שלכאורה תלויות בזמן. אבל הזמן הוא רק הסימן ולא הסיבה. הסיבה שהתורה אומרת, מיום אביאכם את עומר התנופה. זה אומר, וספרתם לכם ממחורת השבת. יש לכם איזה תאריך מסוים שהוא השבת. ולמחורת מביאים את עומר התנופה, ומיום אביאכם את עומר התנופה, תספרו שבע שבתות תמימות. הואיל והתורה תלתה את ספירת שבע השבתות התמימות בעומר התנופה, כן? ממילא התורה תלתה את זה במעשה ולא בזמן. נכון שהבאת עומר התנופה היא תלויה בזמן, אבל מצוות ספירת העומר היא תלויה בעומר התנופה, ורק אגב היא תלויה בזמן ולא באופן ישיר. זוהי שיטת הרמב"ן, גם שיטת רב יהודה גאון ועוד כמה ראשונים, אבל באמת רוב הראשונים הם סוברים שמצוות העומר היא מצוות עשה שהזמן גרמה. הואיל וזה מצוות עשה שהזמן גרמה, באופן פשוט נשים יכולות לקיים מצוות עשה שהזמן גרמה, והן לא מברכות לשיטת הספרדים, הן מברכות לשיטת האשכנזים, כידוע פרקי מלכות ציצית, מחלוקת הרמב״ם והראב"ד, שהרמב״ם כותב שציצית כתוב וראיתם אותו בזמן ראייה, בלילה פטורים מציצית, לכן אומר הרמב״ם, אנשים יכולות לקיים ולא לברך, והרייבד אומר שלא תברך. אלא שכאן יש מקום עיון. כתב המשנה ברורה, כמה חידושים שאנחנו נדון בכל אחד מהם לגבי ספירת העומר. א', אומר המשנה ברורה, שכתב המגן אברהם, שאנשים קיבלו על עצמן את ספירת העומר כחובה. זה
ציטוט של המשנה של המגן אברהם שמובא במשנה ברורה. מה המשמעות שהם קיבלו עליהם כחובה? וכי אם לא היו מקבלות עליהם כחובה, אז לא יכלו לקיים את המצווה? מה העניין? יש איזה נפקמינה, האם האישה קיבלה עליה מצוות עשה שהזמן גרמה כחובה או לא? נטילת לולב. נאמר, נטילת לולב, אישה יכולה לטול לולב, ולשיטת הרמה גם יכולה לברך. רבנו תם ורמה יכולה לברך. האם כשהיא תקבל את זה כחובה, יהיה לזה איזושהי משמעות נוספת? זאת שאלה ראשונה. נמשיך הלאה. אומר המשנה ברורה, אחרי שהוא מוצא את המגן אברהם, הוא כבר אומר בעצמו את המשפט הבא, ובמקומנו לא נהגו כן. זה אומר, אומר המשנה ברורה, בזמן המגן אברהם אנשים קיבלו את זה כחובה, אבל אצלנו אנשים לא נוהגו לספור את ספירת העומר. וכתב, ממשיך המשנה ברורה, וכתב בספר שולחן שלמה, שאנשים שסופרות ספירת העומר, מכל מקום לא תספור נביא ברכה, הוא מביא שתי טעמים, טעם אחד שאינן יודעות הלשון, זה לא שייך לימינו, הטעם השני, שמא הם תשכחנה לספור באחד הימים, ואז תהיה כאן ברכה לבטלה. נשאלת השאלה על החלק, אנחנו נחזור עוד פעם על כל דברי המשנה ברורה ונעיין בהם יותר. תשכחנה זה רק אצל נשים? זה השאלה. על החלק האחרון של דברי המשנה ברורה, וכי רק לנשים יש שכחה, כידוע נשים זוכרות מה קרה אתמול ומה קרה שלשום, ואנחנו קמים בבוקר שכחנו, הם אומרות אתמול אמרת ככה, לא אמרת ככה, כן, יש להם זיכרון ארוך. הגברים כידוע הם שכחנים, הנשים זוכרות, אז מה קרה שאומר השולחן שלמה במשנה ברורה פוסק אותו להלכה, שהנשים לא תברכנה, שמא תשכחנה? אני רוצה להוסיף על זה קושייה. נחלקו הפוסקים לגבי אדם שיודע שלא יספור ספירת העומר כל ה-49 יום. לא מדובר בשכחן, מה שנקרא, קבוע, כרוני, אלא מדובר באדם שיודע שלא יוכל לספור. לדוגמה, גוסס. הרופאים אומרים לו, תראה, יש לך יום, יומיים, שבוע, לא תוכל להשלים את ספירת העומר. ניקח מקרה יותר פשוט. אדם, איך? ניתוח, יש לו ניתוח, הוא בהרדמה כמה ימים. אבל ניקח דוגמאות יותר נחמדות. אדם עושה עסקים, כן. הנה, זה מה שעכשיו עשיתי. אדם עושה עסקים, ויש לו נסיעה, טיסה חשובה, אולי צורך מצווה, אולי צורך כלכלי, לנסוע, וככה הוא מפסיד יום בטיסה, הפסיד את הרצף של הספירה. האם הוא יכול לספור ספירת העומר בברכה? נחלקו הפוסקים, ורוב הפוסקים אומרים שיספור בברכה. יתר על כן, נביא ראיה שלפי רוב רובה המוחלט של הפוסקים, אדם שיודע באמצע שהוא יפסיק, יספור בברכה כל זמן שהוא שומר על רצף. מה הראיה? כידוע, נחלקו הפוסקים לגבי נער בר מצווה. נער בר מצווה, עד, נאמר, עד הבר מצווה, הוא עושה את זה מדין חינוך. אחרי הבר מצווה זה כבר דין עצמאי. נחלקו הפוסקים, האם הדין העצמאי מנתק את החלק הקודם, נכון? זה הציבור יודע. אבל מה כל עוד הוא בן 12 וכמעט 13, כל השבוע לפני הבר מצווה? הרי הוא יודע שבבר מצווה הוא יפסיד את הרצף, נכון? כי כבר ייפול עליו חיוב חדש, כי יכול, החיוב הוא רק באמצע. אז לפי הפוסקים שמחמירים שהוא לא יספור בברכה מהבר מצווה ואילך, לא שמענו שהם יאמרו שלפני הבר מצווה הוא לא יספור. לכאורה, מכאן ראיה חזקה, שגם האדם שיודע שהוא לא יצליח לספור ברצף, בימים שבהם הוא סופר, הוא צריך לספור בברכה. אז מה פתאום מביא המשנה ברורה את השולחן שלמה, שאומר שנשים תספורנה אבל בלי ברכה, שחוששים בהם שמא הם ישכחו. נחזור על כל המהלך, על דברי המגן אברהם, ואחרי זה דברי המשנה ברורה, ונעיר כמה הערות. התחלנו בדברי המגן אברהם, שאמר שאנשים קיבלו את זה עליהן כחובה, שוויה עליי הוא כחובה. ושאלנו מה המשמעות של הדבר. באמת, בספר מנחת חינוך מצווה שינוו, הוא תמה על המגן אברהם, הוא אמר, מה זה הדבר שווינו עליי הוא כחובה? מילא בתפילת ערבית, כך הוא כותב, אנחנו יודעים שהגמרא בברכות אומרת תפילת ערבית רשות,
וככה פסקה הגמרא, יש מחלוקת, אבל פסקה הגמרא שתפילת ערבית רשות, וכתבו הראשונים, רבן עריף, ככה הסביר אותו רבנו יונה והרמב״ם ועוד, שאנחנו היום צריכים להתפלל תפילת ערבית, כי קיבלנו את זה עלינו כחובה. אבל אומר המנחת חינוך, זה לא דומה להשוות ספירת העומר לנשים לבין קיבלו עלינו כחובה. למה? שהרי, בעניין תפילת ערבית, שהרי בתפילת ערבית יש מחלוקת בגמרא, האם זה רשות או חובה, והגמרא פסקה שזה רשות. כשאנחנו מתפללים ערבית וקיבלנו עלינו כחובה, אנחנו בעצם מחמירים כמו מן ואמר תפילת ערבית חובה. ובנשים, אומר המנחת חינוך, כבר הזכרנו שלא כולם מסכימים לזה, אבל המנחת חינוך נוקט כך בפשיטות, כולם סוברים שנשים פטורות מספירת העומר, שוב, הרמב"ן אומר לא ככה, כן? אבל לפי רוב רובם של הראשונים, הנשים פטורות מספירת העומר, וממילא אין להם במי לתלות את זה שהן מקבלות על עצמן כחובה. שוב, תפילת ערבית זאת מחלוקת בגמרא, והגמרא פסקה כמאן דאמר תפילת ערבית רשות. כשאנחנו קיבלנו כחובה, אנחנו אמרנו, אנחנו נוקטים כמו הצד בגמרא שאומר שזה חובה. אבל אנשים, לפי מי שאומר, לפי רוב רובם של הראשונים, שספירת העומר היא מצווה התלויה בזמן, ומצוות הזה זמן גרמה, ליטמן דפליג שנשים פטורות, אין מן דאמר בגמרא שנשים חייבות במצוות הזה שהזמן גרמה. ממילא קיבלו עליו כחובה, זה שייך דווקא בתפילת ערבית וכדומה, לא שייך לעניין ספירת העומר. כך מקשה המנחת חינוך, ונשאר בצריך עיון גדול על דברי המגן אברהם. האמת היא שנאמרו כמה תירוצים על קושיית המנחת חינוך. קודם כל, איך שהזכרנו מקודם, שיטת הרמב"ן ורב יהודי גאון ועוד, הם סוברים שספירת העומר היא לא מצוות עשה שהזמן גרמה. וממילא הנשים שקיבלו עליהם כחובה, הכוונה הם נקטו כשיטת הרמב"ן. למרות שרוב הראשונים פסקו לא כמו שיטת הרמב"ן, הנשים אמרו, אנחנו זורמות עם הזרם של הרמב"ן, הולכים לפי המסעות של הרמב"ן, וקיבלו עליו כמאן דאמר חובה. כך כותב הרב ירוחם פישל פרלה, כן, בהקדמתו לביאורו על הרס"ג, למניין המצוות לרס"ג, בהקדמה י"ב, כך הוא כותב שזה מה שאנשים קיבלו. רבותיי, לפי זה יש חידוש עצום. הפרי במגדים באמת חולק על החידוש הזה, חידוש עצום. אנחנו יודעים שיש מחלוקת, האם, נגיד היום 12 יום לעומר, מותר לומר, כן? 12 יום לעומר, ו... רק בין השמשות אסור לומר, כן? אז 12 יום לעומר, ואני סופר ורובן שומע. האם יש דין של שומע כעונה? נחלקו. המגן, המשנה ברורה מסתפק בזה ועוד. לפי מי שאומר שיש שומע כעונה, זה מדין ערבות. מה זה דין ערבות? אני חייב במשהו, אתה חייב במשהו, כשאני אומר משהו, אתה יכול לשמוע ממני ולצאת ידי חובה. זה דין ערבות. ממילא, לפי ההבנה הזו, אם נאמר שהנשים פסקו כמו הרמב"ן, שהן חייבות בספירת העומר, ממילא יוצא שאישה, אם היא תספור ספירת העומר, היא יכולה להוציא מדין שומע כעונה את מי ששומע אותה. זה יוצא חידוש עצום. יוצא חידוש עצום. באמת, האש של אברהם, הוא כותב לא כך. הפרי מגדים באש של אברהם כותב לא כך. הוא אומר, אי אפשר לומר, הוא אומר למגן אברהם, אי אפשר לומר, גם אם נאמר שזה כמו ערבית, אי אפשר לומר שאישה תוציא מישהו אחר. טוב, הוא לא הסביר את דבריו, הוא נשאר בצריך עיון, סתם ולא פירש. זה הסבר אחד. האמת היא, היה לי הסבר שחשבתי עליו, ראיתי משהו יותר טוב ממה שחשבתי. איך? מה זה יכול להיות שעצית? מה הקשר? הבנתי מה זה שעצית, מה הקשר? לספור בכל ולהוציא את כולם ידי חובה. כן, כן, לפי זה, זה לא קשור לשעצית. סתם מגיע בעלה, אומר לה, תראי, אני מסופק אם ספרתי או לא ספרתי, אז תגידי, את... עוד פעם, סדרי בית כנסת זה דין בפני עצמו, אבל מדין להוציא את הרבים ידי חובתן, לפי השיטה הזאת, היא אכן, כן? סדרי תפילה זה דין אחר, אנחנו, ידוע בית כנסת מקדש מעט, כל שינוי הוא בעליונים, אבל יסוד ההלכה אכן כך הוא. חשבתי על איזשהו חידוש, אחרי זה היום ראיתי
שבשו"ת שבט הלוי, חלק חצי מן א', אומר אותו אבל בצורה יותר טובה. אני אגיד מה חשבתי ואני אגיד איך הוא הפך את זה לצורה יותר טובה. כידוע, הנשים האשכנזיות מברכות על מצוות שהזמן גרמה. הרמב״ם שחולק, מה הטענה של הרמב״ם? איך הן אומרות? וציוונו. הרי היא אינה מצווה ועושה. אמנם גם שאינו מצווה ועושה יש לו שכר, אבל הוא אינו מצווה. אז איך היא אומרת? אשר קידשנו מצוותיו וציוונו. הר"ן במסכת סוכה, הוא מתרץ את שיטת רבנותם, שאומר שאנשים מברכות על מצוות וציוונו שהזמן גרמה, ואומר שלשון וציוונו לא נאמר לנשים בפרט, אלא הוא נאמר על כלל ישראל. כשאני מברך אשר קידשנו מצוותיו וציוונו על אכילת מצה, אז הכוונה היא שכלל ישראל הקדוש ברוך הוא קידשנו. והנשים בכלל כלל ישראל, הנשים בכלל כלל ישראל, ואפילו שהיא אינה מצווה ועושה, משפט שהיא אומרת וציוונו זה נכון גם לגבה בתור כלל ישראל ולא באופן פרטי. לפי זה רציתי לומר כך, אתה מנחת חינוך אמרת שיש מאן דאמר שאומר תפילת ערבית חובה. ובספירת העומר אין מאן דאמר שנשים חייבות מצוות שהזמן גרמה. נכון. אבל בוא נלך לפי שיטתך. הרי אחרי שהגמרא פסקה שתפילת ערבית רשות, אף אחד לא יבוא לחלוק על הגמרא. איך כתב הרמב״ם בהקדמה למשנה תורה? אחרי שנפסק התלמוד והתקבל בתוך כל ישראל וחכמיהם, אי אפשר לחלוק עליו, לא להקל ולא להחמיר. אז מה הכוונה של המנחת חינוך שהם קיבלו עליהם כמאן דאמר תפילת ערבית חובה? מה הכוונה? הרי לא נפסק ככה. אם היום יבוא מישהו ויפסק כמו בית שמאי. כן? יפסק כמו בית שמאי, באיזה הלכה שצריך לעמוד ובקריאה ולכתך בדרך ושכבך ובקומך. אנחנו נגיד שהוא שויטה, אסור לו. אחרי שנפסק הלכה כבית הלל, זאת ההלוכה. אז מה פתאום אתה מקבל על עצמך איזה שיטה? שיטה שיש בגמרא, אלא מה אתה אומר? אתה אומר ככה. נכון שנפסקה הלכה כמאן דאמר רשות, תפילת ערבית רשות. אלא הועיל ויש צד בתורה. הועיל ויש צד כזה. צד. לא שאני מקבל עליי כהלכה את מאן דאמר תפילת ערבית חובה. הועיל ויש צד, סברה כזאת בתורה של חובה. זה קצת קבלה נשמע, אני יכול להמשיך עליה, יכול איכשהו לקבל על עצמי את אותו צד. אני לא פוסק ככה, אני עושה מהם המשכה. ככה צריך להסביר, הרי אי אפשר לפסוק אחרת. זה קצת מופשט, אבל אם נקבל את המופשט הזה, אפשר לומר גם כך. הועיל וכלל ישראל צובה בספירת העומר. נכון שנשים נפטרו כמצוות זמן גרמה, אבל הועיל וגם הנשים שייכות בה וציוונו, כי הציוונו נאמר על כלל ישראל, אז הן יכולות להמשיך לקבל את זה לעצמן כחובה. כן? כי יש צד כזה שהן שייכות בו. כן? כמו שבתפילת ערבית אתה אומר שהן לא קיבלו את מאן דאמר חובה. אנחנו מקבלים את צד חובה. אז גם פה הם מקבלו את צד החיוב. אם אתה הולך איתי במופשט, אני גם אלך איתך במופשט. אלא מה? שראיתי היום בבוקר בשו"ת שבט הלוי חלק חצי מן א', תירוץ הרבה יותר טוב, שהוא הולך באותו כיוון, אבל הוא יותר מוגדר. הוא אומר כך, הוא מביא שיטת הרייבד בתורת כהנים, על תחילת ויקרא. הרייבד שם כותב דבר מפליא ומפליג, והוא כותב שככה פסקנו להלכה, כך כותב שבט הלוי. זה חידוש עצום שממש מפליג. אנחנו יודעים איך שאמרנו שיש שתי שיטות ראשונים, האם נשים מברכות או לא מברכות. במה זה תלוי? זה תלוי האם למרות שהן פטורות, האם יכולות לומר וציוונו כמו שאמרנו. אומר הרי ו... כן, תודה. למה הנשים יכולות לברך לשתתו? בלכות ציצית, הרי ו אומר שיכולות לברך. אז ברייבד, בפירושו על תורת כהנים, זה לשיטתו. הוא אומר, למה אנחנו אומרים שנשים יכולות לברך על מצוות עשה שהזמן גרמה? הועיל ובאמת כל ישראל התחייבו במצוות. בין גברים, בין נשים, גם במצוות עשה שהזמן גרמה. אלא מה? שאת המצוות עשה שהזמן גרמה, אחרי שכלל ישראל התחייבו כולל נשים, והוא מדגיש, התורה פטרה נשים. שמעתם? התורה פטרה אותן. זה אומר כאילו היה חיוב על כולם, ואחרי זה פטור. ממילא, זה חידוש עצום.
אנחנו, אולי נסדר את זה, המנחת חינוך הבין צו לצו קו לקו, גברים חייבים, נשים פתורות. אנחנו אמרנו דרך הרנה וציוונו על כלל ישראל, היא יכולה, איך שנקרא, אולי להמשיך אליה את החיוב מהצד שזה בציוונו הכלי. מגיע הרייבד ואומר משהו חזק. הוא אומר, כל ישראל מצווים בכל התורה, למה? התורה לא רצתה שיהיה בלגן. הרי מה קורה בקריאת מגילה? נכון? יש בלגן בבית, נכון? בקריאת של ילדים קטנים. את תקריא בראשון, אני אקרא בשני, מי ישמור על הילד? יש בלגן. תארו לכם, היו חייבות בכל המצוות, מה היה קורה? חבל על הזמן. היה עולם משתגע. בבוקר האישה, יש לה צפצולה. לך עכשיו, תחפש לה את הבגד שהיא רוצה עם ציציס, זה דבר מסובך מאוד, רבותיי. מסובך מאוד. באה התורה, מה זה? דבר מסובך, אם כולם חייבים מצומן גרמה, כולם חייבים סוכה, כן? אישה פטורה מסוכה, גבר חייב, אז אני יכול כל פעם שאני אוכל להיכנס לסוכה. אתם יכולים כל דבר שהיא אוכלת, אתה צריך להיכנס לסוכה, הבית לא היה מתנהל, אי אפשר. אי אפשר לנהל בית שכולם חייבים במצוות זמן גרמה. באה התורה ואומרת, הואיל ובסדר העולם האישה יותר מופקדת על הבית, קצת טבעה ונפשה, פטרה התורה נשים מהחיוב שהזמן גרמה. אבל היסוד של החיוב עדיין שייך בהם, כי כלל ישראל חויבו. ממילא הוא אומר, אומר הרייבד, יכולות לברך וציוונו, כי באמת בשורש של השורש, גם הנשים צובו. לפי זה אפשר היטב, והיטב כך הוא מסביר את המגן אברהם, להסביר את השוויה עליי הוא כחובה. כן, הכוונה, החזירו, זה כמו קצת, לא נעיך לי בתקנת חכמים. כן? החכמים ציוו שהבעל יזון והאישה מעשה ידיה לבעלה, היא הייטקיסטית והוא בטלן, אז היא אומרת, אני ניזונת, ואם היא עושה, למה? אומרת הגמרא בכתובת, לא נעיך לי בתקנת חכמים, יכול לומר, אתם תיקנתם את זה לטובתי, שבדרך כלל הוא מרוויח יותר, אז שיהיה לי רווח. אבל הפעם אני מרוויחה יותר, לא נעיך לי בתקנת חכמים. מאין זה, אתם פתרתם אותי, לא רוצה. לא רוצה, פתרתם אותי, נכון? שלא יהיה בלגן. אצלי אין בלגן. זה חידוש עצום ומפליא, ככה הוא מסביר את הדבר. האמת היא שזה לא הפעם הראשונה שהמגן אברהם כותב שוויה עליי וכחובה. כמה זמן יש לי? עוד כמה זמן נשאר לי? חצי שעה. חצי שעה, מצוין. בסדר גמור. 35, מצוין. בסדר גמור. זאת לא הפעם הראשונה שהמגן אברהם משתמש בביטוי במיוחד כלפי נשים, שוויה עליי וכחובה. על פי מה שבדקתי, הוא כתב את זה פעמיים. פעם אחת בהלכות ספירת העומר, ופעם שנייה בהלכות שופר. שגם בשופר, כידוע, אנשים מאוד זהירות, יש תקיעת שופר לנשים, נכון? אחרי התפילה, נכון? למה אחרי התפילה? הנה, זה מה שקורה כשכולם חייבים לעשות את זמן גרמה, כן? אצל תפילה, אחרי התפילה, כולם הולכים, מי שמור עליה? יש אחרי התפילה! יפה מאוד. שוויה עליי וכחובה. מגיע הרב זוננפלד בתשובה, יש לו שו"ת משנת חיים, ששם הוא אומר שהוא מסביר למה שם בהלכות שופר. המשנה ברורה, לא חלק על המגן אברהם שהוא אמר שוויה עליי וכחובה, וכאן הוא כן חלק על המגן אברהם. מה הסיבה של המשנה ברורה ביחס להבדלים? הוא אומר, הבדל יפה מאוד, הוא אומר דבר כזה. תקיעת שופר זה מצווה חד פעמית. צריך לשמור שופר בראש השונה. בזה שהאישה מקבלת על עצמה כחובה מצווה מצווה שזה חד פעמי, זה אפשרי. אנחנו מאמינים לה שהיא לקחה את זה על עצמה. פעם בשנה, יום אחד בשנה, לצאת מהבית, לשמוע שופר, עוד פעם אחת לשמוע מגילה, פה פחות או יותר נגמר השוויה החיובים שלה ביחס לבית הכנסת. לולב זה בבית. אני אומר, לצאת מהבית. עכשיו יש לה איזה חיוב. חיוב שהיא צריכה, מה שנקרא, לצאת. אז זה לא לצאת, זה גם יש של הקושי. וגם הלולב לא כתוב שוויה עליי וכחובה. סתם, היא נותן לולב, יכולה לברך, לא יכולה. שוויה עליי וכחובה, זה בהבנה הקיצונית, זה אומר שאם היא תוקעת, היא מוציאה את האיש. כן? זה הכוונה, ההבנה הקיצונית. כן? לא חייב להבין ככה. אבל אפשר, כן? לפי ההבנה של מלכת חינוך ועוד, כאילו זה מה שהמגן אברהם אומר. דרך שאמרנו, האש של אברהם אומר שאי אפשר לומר את זה. אז מה זה? אז בשופר פעם בשנה, אבל ספירת העומר.
שזה דבר שהוא יום אחר יום, בזה לא מסתברה ששוויה עליו כחובה. גם אם הם אומרות, לקחתי על עצמי כחובה, מה? נכון, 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 אבל בגלל הטווח הארוך, כאילו, הטווח הארוך של 49 יום, כן? הטווח הארוך של 49 יום, זה היא לא לקחה על עצמי כחובה. חובה אני לוקח על דבר שהוא לגמרי בידי. עכשיו אני הולך לשמוע שופר לגמרי בידי, אבל דבר שהוא יום אחר יום, זה דבר שקשה לקחת על עצמי, ולכן בזה לא שוויה עליו כחובה. ככה הוא רוצה להסביר את ההבדלים. האמת היא, ראיתי, יש ספר חדש של מחבר ישן. אני מעריך שהציבור שמע את השם הרב יששכר שלמה טייכטל, בעל אם הבנים שמחה. אז רובנו מכירים אותו מתוך ספרו אם הבנים שמחה, אבל באמת יש לו עוד סדרת ספרים שנקראת משנת שכיר. יש לו שו"ת משנת שכיר, שאלות ותשובות, יש לו משנת שכיר על התורה, ויש לו משנת שכיר על המועדים. בשו"ת משנת שכיר, בשו"ת, זה היה לפני שהוא נהיה ציוני, ושם הוא היה מאוד אנטי, ככה גם הוא כותב בהקדמה לאם הבנים שמחה. הוא אומר, לפני שלמדת את הסוגיה הייתי מאוד אנטי, זה מאוד אנטי שלו, זה שם בשו"ת משנת שכיר, הוא ממש כולו הכפירה הגדולה של העלייה לארץ ישראל בדור הזה לפני ביאת המשיח וכן הלאה. את שאר הספרים משנת שכיר, את זה הוא כתב אחרי שהוא עשה את המהפך. בספר משנת שכיר על המועדים, יש לו מערכה על פסח וספירת העומר, ושם הוא גם כן מביא את המגן אברהם, והוא שואל שאלה הפוכה. אנחנו כל הזמן שאלנו, איך יכול להיות שהאישה שוויה עליו כחובה? כן? ניסינו את זה להבין. הוא עובד הפוך, הוא אומר, לכאורה, נשים כאלה צדקניות, ששוויה עליו כחובה, למה דווקא ספירת העומר? מה קרה? שיקחו על עצמם יותר, כן? שיקחו על עצמם יותר מצפות, מה קרה? הוא אומר תירוץ מאוד מעניין, והוא רוצה להוכיח שהשולחן ארוך, סובר שנשים השמרן, שאומר שנשים לא מברכות על מצוות עשה שהזמן ברמה, יכולות לקבל על עצמן בפרט את מצוות ספירת העומר. בניגוד לכל התורה. בכל התורה הן לא יכולות לברך לשתת מרן, לשולחן ערוך. לעומת זאת, בספירת העומר יש להם שייכות, יש להם עניין, לא יודע איזה, עניין וזה צד של חיוב לספור. מה הראיה? בסימן תף צד ג' בשולחן ערוך, כל מצוות ספירת העומר זה תף פיטט. כן? זה הסימן. תף צד ג' זה הלכות דברים האסורים בעומר. כן? האבלות על תלמיד רבי עקיבא וכן הלאה. שם כתוב בסעיף כמדומני ד' נהגו האנשים והנשים, שימו לב, האנשים והנשים לא לעשות מלאכה בלילה של ספירת העומר עד שיספרו ספירת העומר. סעיף בשולחן ערוך. סעיף בשולחן ערוך. נהגו האנשים והנשים לא לעשות מלאכה בלילי הספירה עד שיספרו ספירת העומר. טוב, זה חומרה גדולה עלינו, כן? זה סעיף בשולחן ערוך. טוב, זה מנהג, זה המשיך היום, לא המשיך היום, אבל כך כתוב בשולחן ערוך. משמע מפה שגם האנשים סופרות ספירת העומר. נמשיך הלאה. איך? לא, לא הכרחתי מפה. הנה חינמי, נכון, נכון, אני מסכים, אני מסכים לגמרי שאפשר כך להסביר. רק אמרתי, הלשון מעוררת לחשיבה. אני מסכים למה שאתם אומרים, זה הפשט, כמו שזה הפשט אחרי הקושייה, כן? אחרי הקושייה זה הפשט, כן? אבל בפשט משמע שכולם שייכים במצווה, כן? ובעקבות הקושייה לכאורה אנשים פטורות, כסף של הנגרמה, תרוץ, כוונה, עד שיספרו. ספירת אומרת שבבית יספרו, עד שבבית נסט אולי יספרו, כן? יש איזה לא עושים מלאכה, עד שספרו באוהל לספירת אומרת.
אבל, דבר מעניין, בשולחן ערוך הרב לבעל התניא, כותב שבמקומנו שאין אנשים סופרות ספירת העומר, אצלו במקום, לא יעשו מלאכה כל הלילה. שמעתם? אה? אל תספרו את דרישותיכם, בוקר לא לכם בגדים מחובסים. כך הוא אומר. כך הוא אומר. הוא כותב את זה בסוגריים. הוא כותב, האנשים לא יעשו מלאכה עד שיספרו את ספירת העומר, בסוגריים, והאנשים שאינן סופרות, לא יעשו מלאכה כל הלילה. כך הוא כותב. בא המשנת שכיר ואומר, אתה יודע למה הנפשים קיבלו עליי וכחובה לספור ספירת העומר? כי עכשיו אסרנו עליהם כל הלילה לעשות מלאכה עד שיספרו. לכן בזה הם הזדרזו. גם לשיטת מרן, כך הוא רוצה להסביר, גם לשיטת מרן השולחן ערוך. הזדרזו לקבל על עצמה מצוות ספירת העומר כדי שיהיו פנויות לעשות מלאכה. כי אחרי זה בבוקר, אם בלילה לא תעשה למלאכה, בבוקר יפול להם הרבה מאוד מלאכה. אז הם רצו לחלק את האבוידה, אז הם זריזות לספור ספירת העומר. טוב, עד כאן רבותיי, היה הדיון בדברי המגן אברהם. נעבור לחלק... נכון, כך כתוב בשולחן ערוך. גם גברים. כן, גם גברים. רק הגברים סופרים, אתה יודע, ערבית וסופרים. מה? אני מסכים, לא אמרתי שלא. בסדר? יבוא הבעל הבית, יגיד, תספרי ספירת העומר, לא סופרת, לא סופרת, לא צריכה תחפש לעצמך, אני לא סופרת. בסדר, זה גם שיטה לזוגיות. נעבור לדברי המשנה ברורה, וכך גם נחזור קצת אחורה. הזכרנו את דברי השולחן שלמה שהביא המשנה ברורה, שאף על פי שנשים יכולות לברך על המצוות סוסמן גרמה, מכל מקום בספירת העומר לא תברכנה, שמה תשכחנה. ופה כשאמרנו שאלה שאלה, וכי גברים אינם שוכחים וכן. אז האמת היא שנאמרו בדבר הזה מספר הסברים. הסבר ראשון, כך מסביר כף החיים, הוא גם מצטט השולחן שלמה שהזכיר המשנה ברורה, והוא אומר, שמה תשכחנה ואז מה? ואז תמשכנה לספור בברכה למרות שפעם אחת שכחו. שמעתם את הוואות? איך להסביר כף החיים? שמה תשכחנה, אין כמה שמה תשכחנה, זה גם כבר גברים שוכחים, זה ידוע. אלא שמה תשכחנה, ולא מפורסם אצל נשים ההלכה שמי ששכח יום אחד לא ממשיך לספור בברכה, ולכן זה ההסבר של כף החיים בשולחן שלמה שהובא משתבר. אבל אני חשבתי על כמה מהלכים אחרים, ראיתי גם הפוסקים, אני גם אגיד מה חשבתי, ונחבר את זה לדברים שאמרנו מקודם. אז באופן פשוט, בסדר פניני הלכה, הרב אליעזר מלמד, ספר מפורסם ונפוץ, הוא כתב בפשטות, שהואיל וגברים מקפידים, או אמורים להקפיד על תפילת ערבית כל ערב, ומיד אחרי תפילת ערבית יש ספירת העומר, אין החשש שישכחו יותר קטן, ולכן יספרו בברכה, מה שאין כדי שיהיה. אבל אז אמרנו שהשיטה הזאת קצת נסתרת ממה שהזכרנו, שאפילו מי שיודע שיפסיק לו באמצע ספירת העומר, כגון שמפסיד יום, גם הוא לפי רוב הפוסקים יספור בברכה עד שיפסיק, ואז יפסיד. אז זה לא כל כך מסתדר. האמת היא שחשבתי בשני מהלכים, אחד חשבתי את זה ביום טוב ראשון של פסח, ואמרתי את זה למורי הרב מרדכי אוירבך, בנו של רב שלמה זלמן, במוצאי היום טוב, הייתי אצלו בבית, והשני חשבתי קצת אחר כך. אני אתחיל עם השני. התוספות במסכת ברכות דף י"א, הוא מדבר שם על ברכת התורה. והוא שואל שאלה גדולה על ברכת התורה. השאלה שלו היא, למה לא כל פעם שלומדים תורה, מברכים ברכת התורה? כמו בתפילין. אוקיי? בתפילין, אם אדם חלץ את התפילין ומניח עוד פעם, יברך כמה פעמים? כן? למרות שכבר הניח פעם אחת היום. נכון שהמצווה היא פעם ביום, אבל כל רגע ורגע הוא מקיים מצווה, אז גם בלימוד תורה, כל רגע ורגע מקיים מצווה. אז אדם בבוקר אמר את ברכת כהנים, כן, ברכה שמשמעך אחרי שהוא ברכת התורה, הלך לפרנסתו, חזר שש בערב, שיברך עוד פעם ברכת התורה, אומר התוספות, הועיל וחביבה עליו מצוות תלמוד תורה, כל רגע ורגע דעתו עליה, ואינו מסיח דעתו ממנה, עד שישן. במילים אחרות, אומר התוספות, באמת,
אדם כל הזמן רוצה ללמוד תורה, כל הזמן הוא חביבה עליו מצוות לימוד תורה, ולכן הוא חושב עליה כל הזמן, ולכן הברכה שהוא אמר בתחילת היום היא נגררת למשך כל היום. אלא אם כן הוא נרדם, שאז הוא בוודאי השיח דעתו. הראש אומר תירוץ אחר. הוא אומר, הועיל והוא מצווה בלימוד תורה הגיתה בו יומם ולילה, המצווה, למרות שהוא לא חושב על זה כל הזמן, המצווה ללמוד תורה ביום ובלילה, היא זו שמחברת בין הברכה שהייתה בתחילת היום לבין הלימוד תורה שבסוף היום. הברכה היא לא ללמוד תורה, הברכה היא לעסוק. יש כמה ברכות. זה אחת הברכות. יש אחת הברכות. יש שלושה ברכות, כן? אבל גם לעסוק, יכולה לעסוק. זה המגע עם התורה, אז תיגבי זה יותר מאוחר. אז יש הפסק, אומר לו, המצווה מחברת. אומר הצלח, לכאורה התירוצים של התוספות והראש הם תירוצים דומים. נכון? חביבות, או המצווה, מה נפקא מינה? הוא אומר, נפקא מינה זה נשים. אישה שברכה ברכת התורה ב-8 בבוקר, האם יכולה ב-6 בצהריים ללמוד בלי ברכה או צריכה לברך? לפי התוספות, אם זה חביב עליה, החביבות גוררת, כן? חושבת על זה כל הזמן, מתי אני אגיע הביתה, אפתח את הרמב"ם, יכול להיות. אבל, לפי הראש זה לא עניין החביבות, זה עניין המצווה. והואיל ונשים לא מצוות בתורה, ולימדתם אותם את בניכם, דווקא בניכם ולא בנותיכם, נשים לא מצוות, יש להם מצווה כמי שאינו מצווה ועושה, ויש להם איזה ערך, וגם הן מברכות לעסוק בדברי תורה, כי גם הן צריכות לדעת הדינים השייכים אליהן, אבל מכל מקום זה לא מצווה של כל יום ויום, וכל שעה ושעה ויום, והגיתה בו יומם ולילה, זה לא שייך לגבן. אם כן, לשתת הראש אומר הצלח, שמה? שאם באמת אישה תצטרך לברך כל פעם ופעם שהיא לומדת תורה. וכדרך אגב, הרב עובדיה לומד מזה חידוש עצום, שנער בר מצווה, במקרה הזה יש לי עוד מחר בערב הבן שלי נכנס לבר מצווה, נער בר מצווה צריך לברך, שהוא מברך בבוקר, לפני שהוא נהיה בר מצווה, ברכת התורה, בערב הוא צריך עוד פעם לברך ברכת התורה. למה? לכאורה. לפי התוספות, לא, חביבות, החביבות היא רצף אחד. אבל לפי הראש, שזה המצווה, הופכת את הכל לאחד. לא דומה המצווה ביום למצווה כבר בלילה. בלילה זה כבר מצווה חדשה, כן? אז ככה אומר הרב עובדיה, שלפי החשבון הזה, צריך גם הנער בר מצווה לברך. רציתי לומר גם כזה דבר לגבי ספירת העומר. רבותיי, בפשטות, עוד שנייה נסביר את זה יותר, מצוות ספירת העומר זה לספור 50 יום. 7 שבוע, זה המצווה. זה שאומרים שגם כל יום ויום יש מצווה, הכוונה היא שהמצווה הארוכה יש בה גם תתי פרקים. כן? יש בה גם תתי פרקים. אבל המצווה מה היא? לספור 50 יום. זה נכון שאם פספסת יום אחד, אתה יכול להתחבר לפרק המסוים גם בדילוג. כן? אבל המצווה היא לספור 50 יום. מי חיבר לי את ה-50 יום לרצף אחד? מי הפך את הספירה של אחד לעומר, אחד עם הספירה של שתיים לעומר, אחד עם הספירה של שלוש לעומר? מה הופך את זה למהלך אחד? אפשר לומר פה שתי דברים. או, כמו התוספות, חביבות, המחשבה שלי. אתמול ספרתי אחד, ואחר אני אספור שתיים, אחרי זה שלוש. הרצף שנמצא אצלי בראש, הוא זה שקובע את הרצף. זאת הבנה אחת. הבנה שנייה, המצווה, כן? המצווה הארוכה במוצאי יום טוב ראשון של פסח, נצטוונו מדאורייתא, מדרבנן, מרוקת ראשונה, אבל נצטוונו לספור 50 יום, ומעכשיו מתחילה לי מצווה ארוכה. המצווה היא זו, המצווה הקדוש ברוך הוא שציווה אותי, היא זו שמחברת לי את החיוב מתחילה ועד סוף. ממילא, לכאורה, אישה לא שייכת במצוות ספירת העומר מעיקר, אם נלך לפי המהלך הזה. אז אם היא כל יום תקפיד לספור, כן? אז יכול להיות, היא כל יום תקפיד לחשוב על זה, כן? אז אנחנו נגיד למפרע, אחרי 49 יום שהיא עשתה רצף, אמרנו, היא קיימה מצווה. אבל אצל הגבר זה מגיע, כמו התוספות, אבל אצל הגבר יש עוד עניין. עניין שהמצווה מחברת, כן? וממילא, כשאני סופר היום שתיים לעומר, זה המשך טבעי של יום אחד לעומר, כן? כי המצווה חיברה לי את כל התהליך, הציווי שקדוש ברוך הוא יצר לי, היא עכשיו נתנה לי דרך של 49 יום. ממילא,
אצל אישה יכול להיות ששייך ספירה, היא סופרת, היא מתחברת למה שכלל ישראל עושה, הגברים סופרים, אז גם היא יודעת איזה יום היום של הספירה. אבל המושג ספירה של יום אחר יום, זה דבר שהיא צריכה כל הזמן להיות במודעות כדי לחבר את הימים אחד לשני, ובזה יש חשש כמובן יותר גדול, שהאישה תפספס. זה הסבר החדש שעלה לי השבוע ביום, שבוע שעבר ביום חמישי. איך? זה התירוץ הראשון שאמרנו עם הפניני ההלכה, שהיא לא הולכת לבית כנסת, היא תרודה בבית, למרות שגם גבר תרוד בחוץ, כולנו תרודים, ברוך השם, יש לנו, כל מי שלו פלאפון, הוא תרוד גם ביום, גם בלילה, כן, כמו לימוד תורה, בין בשעה שהוא אוכל ושותה, בין בשעה שהוא זה, כן, תמיד דעתו, כן, תמיד דעתו בזה. מה? כן, טוב, נכון, נכון, למרות שהיא זוכרת, היא זוכרת דברים, מה שהיא רוצה לזכור היא זוכרת. לפני 11 שנה אמרת לי ככה וככה, אנחנו זוכרים, ויש איזה... אישה יותר רגילה, אבל שמה זה ממש מצווה דילה ממש, כן? שמה אין תחליף, כן? זה מצווה של אנשים שבזה קיבלו ידוע, שדברים, ידוע, כל מי שנשוי יודע שנשים, מה שהן מקפידות עליו הן יותר מחמירות מגברים, כן? מה שהן לקחו על עצמן כמה שנקרא כעניין, אז הן יותר מקפידות לגברים. זה כעול כזה שהן לקחו על עצמן. אז עניין של טהרה, נידה, חלה, הדלקת הנר, כן? למרות שהדלקת הנר גם הבעל יכול לעשות, אבל אם תעשה במקומה זה, זה... הסוף קרוב, כן? הסוף קרוב. לא, כי בוודאי, דברים ששייכות אליהן, לוקחות את זה עם כל הלב והנשמה. זריזות ומצוות. נחזור אלינו. זה היה מהלך אחר, אבל אני רציתי להגיד מהלך אחר. לפי מי שאומר שזאת מצווה אחת ארוכה, שאלו האחרונים, הזכרנו את המחלוקת מקודם, ועכשיו אני מקשר אליה עכשיו. לפי מי שאומר שזאת מצווה אחת ארוכה, שאלו האחרונים, איך תקנו לנו ברכה, כן? הרי יש סיכוי שנפספס, נכון? אני אחזק את זה יותר. הגמרא בגיטין אומרת שאם יש אדם שיצא לחוץ לארץ, שמא מת לא חיישינן, שמא ימות חיישינן. כך אומרת הגמרא בגיטין. זה אומר, מגיע בעל ויצא כמה שנים, הוא לא חזר הביתה. כן? כמה שנים הוא לא חזר הביתה. האם הוא שהוא מת? להתיר את אשתו? לא. שמא מת לא חיישינן, אבל שמא ימות חיישינן. לכן, אם אדם אומר, הרי אני מקנה לך את כל נכסיי רגע אחד לפני שאני מת, כן? בסדר? אז אומרים, שמא מת, לא חיישינן, הנכסים לא קנויים. אבל אם הוא אומר שאם אני אמות עוד שנה, כן? שמא ימות חיישינן, ולכן אם הוא לא לפנינו, אז אנחנו, והוא תפס את הנכסים, לא מוצאים מידו, כי שמא ימות חיישינן. אז שואל החידה, במורה באצבע, פרק זין, עוד רשות זין. הוא מקשה שם, למה בספירת העומר תקנו... שתי שאלות. א', אם זה מצווה אחת, ארוכה, ויש חשש שאני אפספס, למה אתם תקנו ברכה כל יום ויום? אתם צריכים לתקן את הברכה, ויום האחרון. ברכה זה כזה משהו שהעיב, הרי המצווה מתקיימת גם בלי ברכה. שיתקנו את הברכה באופן סביר, בלי להכשיך נסר לברכה לבתה, אבל יותר מזה. זה לא ברכה בהתחלה, בגלל שאתה מתחיל. לא, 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 תראה, זה נכון שעושים ברכה בהתחלה, אבל נגיד, אתה יודע, ציצית, המצווה ללבוש ציצית, או גדילים תעשה לך, זה לא מצווה שיהיה לך בגד עם ציצית, זה מצווה לעשות גדילים. אם כבר יש לך, זה כבר נקרא עשוי. יפה. אם אני עכשיו לבשתי בגד שיש בו ארבע כנפות, בלי ציציות, ואני הולך ושם ציציות, אני לא מבטל מצווה ציצית, כי אני עכשיו עושה גדילים, תעשה לך, נכון? מתי אני אברך על ציצית? לא בשעה שאני מתחיל לסובב. לפני הקשר האחרון, אז אני עושה, כי אז אני מסיים את המצווה, באופן פשוט. כל מה שהיה לפני זה, זה כאילו מעין הכנה לקראת הסוף, לספור 50 יום, זה יהיה כשאני סיימתי לספור 50 יום. אני מבין מה שאתה אומר, אבל זו שאלה. שאלה שנייה. שאלה שנייה. איך שייך בכלל לברך כל יום ויום על מצווה אחת ארוכה? אם אתה אומר לי שזאת מצווה אחת ארוכה, באופן פשוט צריכה להיות ברכה אחת לכל המצווה, לא כשמה תפספס. סתם, בהתחלה. שיהיה בהתחלה. אבל באופן פשוט צריכה להיות ברכה אחת לכל המצווה. אז אם כן, שוב, שתי שאלות. שאלה אחת, למה לא חששו לברכה לבטלה למפריע?
שאם אני אפספס, ושתיים, למה בכלל תקנו הרבה ברכות אם זה מצווה אחת ארוכה? באמת, ברשות שבועות והנהגות, מפה רצה לטעון, להוכיח, שגם מי שאומר שזה מצווה אחת ארוכה, הוא לא אומר שמי שסופר באמצע הוא לא מקיים מצווה. הוא רק רצה לומר שצורת המצווה היא מצווה אחת ארוכה. אני אסביר את זה יותר דרך מעשה שהיה. רק כמה זמן יש לי שאני יודע ככה לתכנן? 10 דקות. בסדר, יש לי בדיוק את הזמן. 7 דקות, יש לי פחות זמן. טוב, אז נפסיד את הסיפור. טוב, אני אספר את זה בכל זאת. הייתי לפני 6 שנים אצל מורי הרב מרדכי אוירבך בבית, בסוכות. בסוכה הייתי. והגיע אליו תלמיד שלו אחר, שהוא גם תלמיד של אחיו הגדול, שהיום יותר מפורסם, הרב שמואל אוירבך. כן, שזה כל מה שקורה היום, זה מכוחו וכוח כוחו. אז הוא הגיע, הוא אומר, תראה, כבוד הרב, הוא אומר לרב מרדכי אוירבך, הייתי צריך הגדול. ושאלתי אותו, מה הדין, האם אפשר לאכול בסוכה שיש בתוכה כלים מתונפים? כתוב בגמרא שאסור להכניס לסוכה כלים מתונפים. הרי אף אחד לא אוכל על השולחן בבית שלו שיש הרבה צלחות שצריכות שטיפה. את הצלחות שמים בכיור, ועל השולחן שמים את הצלחות הנקיות. אדם שיש לו בתוך הסוכה, בסביבתו, את הצלחות המתונפות, אז הגמרא אומרת שלא לעשות את זה, ונחלקו הראשונים, האם זה פוסל את הסוכה, כן? או שזה לא פוסל את הסוכה, זה רק לא נכון ככה לעשות. אז הוא שאל, אני מתארך אצל משפחה, האישה שמה את כל הצלחות בצד, כן? בתוך הסוכה, האם אני יכול לאכול שם לחם, לא יכול לאכול שם לחם? הוא אמר לו, אתה יכול לאכול, אבל אל תברך לשב בסוכה. וכמובן, הוא מגיע אותו תלמיד לרב מרדכי, ואומר לו, הרב מרדכי אוירבך, איך אחיך אמר לי לאכול ולא לברך? מה נפשך? אם זה סוכה לעניין אכילה, אז למה לא לברך? אז הוא אמר לו, תראה, יש חומרא דברכה, בברכות אנחנו יותר נזהרים, למרות שכאילו מעיקר הדין זה אפשרי, יש לנו איזה חרדה מברכות. בסדר? אמרתי לרב שיש לי קנץ'. מה? המרדכי בסוף מגילה, הוא אומר, כמו שכתב בשו"ת תשובות והנהגות, שמצוות ספירת העומר זה מצווה אחת, שכל יום זה מצווה בפני עצמה, אבל למרות כך, מי שפספס יום אחד, חייב להמשיך לספור, אבל לא יברך. למה? הוא אומר, זה לא צורת קיום המצווה. נכון שאתה מקיים כל יום מצווה, אבל הצורה שתקנו חכמים, או שתקנה, או שסדרי התורה, זה לקיים את המצווה בצורה שלמה. וברכה אומרים רק על מצווה שלמה. שמעתם? מה הסברה בזה? יש איזה הסבר של הרב סולובייצ'יק, שהוא אומר, של הגרית סולובייצ'יק, שהוא אומר, שהברכה היא חלק מפאר המצווה. כאילו, כשאני מקיים מצווה, אני צריך להראות שזה שייך לקדוש ברוך הוא, אני לא סתם שם אור של בהמה ליד, אני מחבר את זה לקדוש ברוך הוא. כשאני מברך, אני מכיל לשם שמיים על המצווה. כשאני מכיל לשם שמיים על המצווה, אני משלים את המצווה. זה חלק משלמות המצווה. איש הזה רייב, לזה לא יקרה, אין זמן. בכל מקרה ממילא, אם המצווה היא לא לכתחילה, למרות שאתה יוצא את החובה, אבל היא לא בצורתה לכתחילאית, אומר המרדכי לפי ההסבר הזה, אל תברך, תקיים את המצווה. אבל לא מברכים על זה, כן? להכיל שם שמיים זה על דבר ראוי, למרות שאתה מקיים. אז אמרתי, לפי זה גם בסוכה, לפי שיטת הראשונים, שהרב שמואל אוירבך פסק, שזה רק לא ראוי, אבל זה לא מעכב, כן? את הסוכה. אבל ברכה צריך על מצווה שלמה, וזו לא צורה של מצווה שלמה. אותו דבר כאן, זה ספירת עומר וזה זה. אז ככה אומר שו"ת תשובות והנהגות, שאי אפשר לומר אחרת. זה אומר שגם מי שאומר שכל יום היא מצווה בפני, גם מי שאומר, סליחה, שכל יום זה מצווה, שזה מצווה אחת ארוכה, הכוונה היא שהיא מצווה ארוכה, זה רק לכתחילה הצורה של זה תקנו את הברכה, כן? אבל בוודאי, בוודאי שאי אפשר לומר ככה, הוא טוען שכל יום זה מצווה בפני עצמה, כי אם ככה, למה שזה מצווה אחת ארוכה. למה שאם ככה, למה תקנו כל יום ברכה, ולמה לא חושבו לברכה לבטלה, כל הקושות שנפיקו את זה. הרב מרדכי אוירבך אמר לי השנה, שבשם אבא שלו חידוש מעניין. הוא אמר, לפי שיטת הרי, שבזה נסיים, קשור לנשים, לפי מי שאומר שזה מצווה אחת ארוכה, למה תקנו ברכה? הוא אומר ככה, הועיל והייתה מחלוקת גדולה בין חכמי ישראל הצדוקים והביתוסים לגבי מצוות ספירת העומר, אז באו חכמים ואמרו, נכון, לפי את השיטה, נכון זאת מצווה אחת ארוכה,
אבל אנחנו כל הזמן, כל פעם שאתה עוסק באותה מצווה ארוכה, אתה צריך לברך כדי להזכיר לך את כוח חכמים. שמעתם? זה חיפוש עצום. כן? עוד פעם, שאלה. למה אם זה מצווה אחת ארוכה מברכים כל יום, אני מצווה אחת ארוכה? כדי שחכמים תקנו פה משהו מיוחד. שכדי להזכיר לך כל פעם את כוח תורה שבעל פה של חכמי ישראל, אמרו כל פעם שאתה מתעסק במצווה האחת הארוכה, תברך. לפי זה, זה מה שהוא אמר לי. אמרתי לו, עכשיו אני מבין את השולחן שלמה שמוזכר במשנה ברורה. אמר השולחן שלמה, בנשים, הנשים לא תברכנה. למה אני חושש שהם יפספסו? מה הכוונה? אצל גברים תקנו חכמים ברכה, למרות שזה רק מצווה אחת. אבל הואיל והם מצווים בזה, עליהם הם תקנו, כן? והם תקנו משהו במרכאות מוזר, כן? משהו חריג, שגם על הפרטים של המצווה, של אותה מצווה אחת תברך, למרות זו מצווה אחת ארוכה. כמובן, את כל זה הם תקנו למי? למי שמחויב. מי שלא מחויב, הם לא תקנו את הדבר החריג הזה. ולכן, גם אם נשים מקיימות את המצווה, לא תברכנה, כי לא תקנו להם את הפעילות החריגה שלברך על כל שלב ושלב. וככה הסברנו את שיטת השולחן שלמה, שמובד במשנה ברורה. נאמר ככה, הלכה למעשה. טוב, כמובן אני לא פוסק פה לציבור, יש פה רבנים גדולים שיפסקו. אני רק אגיד מה אני אומר לבני קהילתי. ולעניות דעתי זה דבר נכון. לעניות דעתי, אבל עוד פעם, כל קהילה עם הרב שלה. לעניות דעתי, דבר כזה. טוב, אמר המגן אברהם, קיבלו אלה כחובה, המשנה ברורה אומר לו בימינו, השולחן שלמה, הצדים השונים, הרמב"ן שאומר, הרייבת שהזכרנו, יש פה הרבה חשבונות. כשלקחת את כל זה ולהוריד את זה למעשה, לעניות דעתי צריך לומר כך, תראו, אם יש איזה מצווה, לולב, שופר, מה שאמרנו, חד פעמי, שישה רוצה ולברך, זה שתת אשכנזים שעושות ומברכות ומקיימות. כדי לא להיכנס לחשש ברכה לבטלה, אם האישה באמת רוצה לברך כמנהג האשכנזיות, ובאמת נפשה חפצה, וזה לא סתם מה שנקרא קפיצה לגדול מצווה ועושה, למי שאינו מצווה ועושה אומר רש"י, כי מי שאינו מצווה יש לו פחות יצר הרע. כדי באמת לבדוק שזה לא משם, וגם לא ליפול בברכה לבטלה, הרי זה החשש, היא תפסיד יום אחד. אז אמרתי, שנה, שנתיים, שתספור בלי ברכה. אם היא תראה שהיא מצליחה לספור את ה-49 יום ברציפות, היא יכולה שנה אחרי זה לסמוך למגן אברהם ולברך. אבל שזה לא יהפך לחוכא ואטלולא, כן? שכאילו אנשים קופצים למצוות, שגם מברכים אליהם, בסוף לא מקיימים אותם, נכנסים לחשש ברכה לבטלה, יצא שכרנו בהפסדנו. אז אם באמת יש כאן חפץ אמיתי ורצון, אז הנה, החיים ברוך השם ארוכים, כן? שנה, שנתיים, תספור, תעמוד בזה כל ערב, 50 יום, אחרי זה, אם היא תרצה לברך, יכולה לסמוך על המגן אברהם. אם היא באה לשאול, אני אגיד לה, תראה, המשנה ברורה אמר לא לברך, אבל אם את רוצה לסמוך, כמה שנים תעשי את הסדר הזה, ואחרי זה את יכולה לברך. טוב, יישר כוח לכולם.